במצווה הוא יקרא את ההלכה. מזמור לתודה יש לאומרה בנגינה שכל השירות עתידות להיבטל חוץ ממזמור לתודה. לחתן שלנו קוראים איתן יהודה. איתן יהודה. איתן יהודה. יהודה זה על שם התודה, נכון? אז נשים לב, יש לנו בתפילה הרבה פעמים תודה. מתחילים את התפילה במודה אני לפניך המלך חי וקיים. אחר כך מתחילים את פסוקת הזמרה בהודו להשם, קראוי בשמו, גם תודה. אחר כך אנחנו אומרים, אחרי ברוך שאמר, מזמור לתודה, נכון? כל פעם מתחילים בתודה. למה זה? זה שאדם מתרגל לחשוב תודה. אדם, לפעמים יש לו כל טוב שבעולם, חסר לו סיכה, כל הזמן טרוד. הוא מסכן, חסר לו משהו. אומרים לבן אדם, תתחיל את היום שלך עם תודה. עם ברכות השחר, יש לי עיניים, תודה. יש לי רגליים, תודה. אחר כך הללויה. אני מעלה לקדוש ברוך הוא כל הזמן. ואחר כך אתה אומר, השתבח, ועלינו לשבח. אתה מסיים גם בתודה. באמצע, מותר לך לבקש. אחרי שאתה עטוף בתודה, מתחילה ובסוף, אז אתה יכול, ולכן יהודה זכה למלכות. למה הוא זכה? בזכות ההודעה. ואימא שלו, לאה, נכון? אמרה, הפעם הודה את השם, כתוב בגמרא, לא היה אדם שאמר תודה לקדוש ברוך הוא כמו לאה. לאה הייתה בוכה, נכון? אבל מתוך זה שהייתה בוכה, היא הבינה כמה תודה צריך לומר, למרות שהחיים לא היו פשוטים. אבל להסתכל על הטוב שבחיים ולהיות תמיד, ככה אדם צריך להרגיל את עצמו. כל החיים. איך שאתה פותח את העיניים? השתבח שמו תודה, נשמתי. על כל נשימה תגיד תודה. ירד גשם? השתבח שמו. על כל טיפה להגיד תודה. אדם קיבל משכורת, השתבח שמו, על כל שקל להגיד תודה. אם אדם ככה, אין לו זמן לדברים אחרים. הלוואי ככה תהיו.